ברוכים הבאים לתוכניתנו קבלה מעשית אונליין. אני כאן בחודשים הקרובים כדי לענות לכם על השאלות בתחום הזוגיות, הפרנסה או כל דבר שמטריד אתכם. נהיה כאן מדי שבוע בחודשים הקרובים. אתם מוזמנים לשלוח את השאלות שלכם אל קבלה מעשית אונליין, ואני אשמח גם לערוך את הפתיחה וגם לייעץ לכמה שיותר גולשים. שלום יצחק, שמי בלה, נשואה. רציתי לדעת אם יש כזה דבר ששתי נשמות יורדות לעולם כדי לעזור אחת לשנייה. אני רוצה להסביר שכל הנשמות יורדות באופן ייחודי להם למטרת לימוד. כמו שאמרתי, בהמשך אני אפרט מה זה נקרא ירידה של נשמה, אבל אני רוצה להסביר שאין דבר כזה שתי נשמות שהולכות לעזור אחת לשנייה באופן ספציפי. כי במהלך חיינו אנחנו מכירים הרבה מאוד אנשים, וכל אחד עוזר בדרכו שלו. גם אם מישהו עשה לנו רע, לפעמים זה דרך ללמוד את הרע. אני מכיר אנשים שהתקשו מאוד בזוגיות, וכשהם מצאו אותה, בגלל הקושי שהם עברו, הם ידעו להעריך טוב את הזוגיות הזאת, והיא נשמרת לשנים רבות. כי הם למדו מכל האנשים שלימדו אותם בעבר, וכמובן גרמו להם לאכזבה. יש כאן שאלה שהיא מה שהכי מסקרן אותי לדעת, מה או מי הייתי בגלגול הקודם, והאם זה משפיע על החיים שלי כיום. ובכן, לגלגולים הקודמים לפעמים יש השפעות על החיים הנוכחיים שלנו. בדרך כלל זה בא בצורות של פוביות. זאת אומרת, אדם למשל מפחד ממים, או מים, או מכל מיני דברים, זה נקרא פוביה, והוא לא יודע להסביר את זה. הוא מעולם לא טבע בים, או לא הייתה לו איזושהי טראומה באותה תחום שהוא מפחד ממנה. הרבה פעמים זוהי חרדה שבאה איתנו מהגלגול הקודם. אני לא ממליץ לעשות שחזור גלגולים מסיבה אחת פשוטה. אם הנשמה שלנו שכחה מה היינו בגלגול הקודם, זה אומר שאנחנו צריכים לשכוח את מה שהיה ולהתמקד במה שאנחנו עושים כאן. אם אנחנו מגיעים למצב שיש הפרעה ממש רצינית במשהו שאין לנו הסבר, אז יש מקום אולי לעשות שחזור כדי לדעת מה המקור של הבעיה הזאת, כי הרבה מאוד פעמים כשאנחנו עושים שחזור ויודעים מה מקור הבעיה, היא נפתרת. אז רק במקרים מאוד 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 קיצוניים, בשום פנים ואופן, אני לא ממליץ לעשות מתוך סקרנות. גם שחזור גלגולים הוא תהליך מאוד ארוך ומאוד מסובך. לא עושים איזה צ'יק צ'ק. זאת היא המלצה לכל מי שמקשיב לי כרגע, כי זה משהו מאוד חשוב, לא לגעת בגלגולים הקודמים. שאלה הבאה שלנו, שואלת גלית, שהיא גרושה, היא שואלת האם הקשר התחדש. ובכן, הפתיחה שעשיתי לגלית מראה שהזוגיות הזאת לא טובה לה. לא טובה לה מהבחינה הזאת שבן הזוג קודם כל לא נאמן. 2, הוא לא יחזור ממש להיות, כי כנראה שהייתה כאן תקופה מסוימת שהייתה לו נוחה להיות איתה. ו3, שגם אני אדבר על זה אחר כך בהרחבה, כנראה שיש לה איזה קמע ישנה או משהו בתיק שגורם בספר זה נקרא דבר מה פסול בחזקתך. אני מניח שיש לך משהו בתיק כמו תהילים קטנים או תפילת הדרך או קמע קטן, משהו שקיבלת שיש בו מן הקדושה, וכמו שאמרתי אני אסביר אחר כך, צריך להוציא אותו, כי זה גורם לחסימה ועקבה בדרך שלך, בזוגיות שלך, ותמשיכי הלאה.
אני חושב שאם את תתנקי מהדברים האלה, שערייך ייפתחו ותוכלי להמשיך הלאה. שמי טלי, אני פונה אליך בשאלה לגבי בני. אני לא אתן את הפרטים כמובן. הוא בחורצ'יק שהוא מקדיש את כל זמנו לצבא הקבע וללימודים שהוא נמצא. הוא בחורצ'יק די גדול. הבעיה של אמא זה שהוא לא מתפנה לזוגיות. וזה מה שמדאיג. אז קודם כל, לפי הפתיחה, אני לא רואה כאן לא חסימה ולא עקבה ולא כלום. אני מניח שברגע שיגיע המועד שלו באמת להקדיש את עצמו לזוגיות, כי הוא בחור מאוד פדנט, לפי תאריך הלידה שלו הוא פרפקציוניסטי, וזה יכול לפגוע לו בכל המהלך שהוא בונה כרגע, המערכת זוגית, כי מערכת זוגית דורשת הרבה מאוד אנרגיות וזמן, וכל בת זוג תרצה גם את הזמן שהיא תבקש ממנו. אני מניח שזה יבוא, אין לך מה לדאוג, אין עקבה, אין חסימה, אין דברים שהם חלילה וחס יעקבו אותו. איך אומרים? עוד תראי נכדים ממנו, אל דאגה. שואלת אותנו דניאל, אני לא בטוחה שהוא האחד והוא המתאים לי. הוא כבר רוצה שנתחתן, ואני לא ממש בטוחה. מבולבלת, מה לעשות? אני נמצאת בדיכאון בעקבות כך, ואני מרגישה שכל חיי פגועים מהרבה אנשים. אני לא מצליחה לבנות זוגיות שתגיע לחופה וקידושים. ובכן, דניאל, זאת אומרת שאת לא מגיעה לחופה וקידושים, ויש כאן מישהו שכבר מבקש ממך, ואת כבר נכנסת לחרדות, שאולי זה לא מתאים וכו'. נכון, את נמצאת תחת חסימה, שנגרמה כנראה בעקבות משהו שאת עשית, או אולי פנית למישהו כדי להחזיר אהבה בעבר, ואז נעשה לך כאן קשירה. והקשירה הזאת אומרת שאת יכולה ליצור מצבי זוגיות, אבל להגיע לחופה וקידושים תהיה קצת בעיה. אני מאמין שברגע שתשחררי את הנושא הזה שנקרא חסימה, תפתחי שערייך לזוגיות, גם החרדה תסור ממך, ובכלל כל ההצלחות הקטנות שאת צריכה לצעוד אליהם יגיעו, כי את נמצאת כל הזמן במצב שבו את שואפת למטרות ולא מגיעה, חומות סביב לך ושערים נעולים, אומר שהדרך שלך סגורה ונעולה. בתחום הזוגי, אבל יש לזה השלכה גם על שאר הדברים. לא הייתי משתמש במילה כישוף, אבל הייתי משתמש במילה אולי מגיה שנעשתה, איזו פעולה מגית שנעשתה על ידי מישהו כדי לסגור אותך, או שאת פנית למישהו שעשה את הפעולה הפוך, במקום לחבר הוא ניתק. גם אצלך יצא שיש דברים פסולים בחזקתך. יכול מאוד להיות, כמו שאמרתי, זה קמעות ישנים, תפילת הדרך, תהילים קטנים, ואם אני כבר מדבר על נושא הדברים הפסולים, אז אני אציג לכם מספר דברים שגם יסבירו מה זה דברים פסולים. מאחר ואני תלמיד ישיבה לשעבר, ואני מכיר את ההלכות והדינים, מספיק טוב כדי לפרט גם על כל דבר, אז אני אתן לכם כרגע באופן כללי את הנקודות הספציפיות של הדברים הפסולים, אבל במידה ויש לכם דברים יש לכם ספק לגביהם, תוכלו להיכנס אליי לאתר הקבלה בית הרוחות, לכתוב לי במייל או בפורום, לתאר את מה שיש לכם, ואז אני אוכל לומר לכם אם מה שנמצא בחזקתכם פסול או לא. בכל מקרה, אני אסביר כרגע כמה דברים. ראשית, מאחר ואין לנו בשירותים מזוזה, משמע המקום הוא טמא ואין להיכנס אליו עם דברי קודש. כשאני אומר אין להיכנס עם דברי קודש, זה לא משנה היכן אנחנו נמצאים, אם זה בקניון או אם זה במסעדה או בכל מקום אחר.
אחת הטעויות הגדולות שלנו זה שאנחנו מקבלים בצמתים כל מיני ספרי תהילים כאלה, או כל מיני כרטיסים כאלה עם תפילת הדרך מאחורה. או שתחנות מוניות נותנים לנו כרטיסים שלהם, כרטיסי ביקור עם תפילת הדרך. כאלה דברים. אני מניח שזה מוכר לרבים מכם, כי אני נתקל בזה המון, ושולחים לי הרבה לגניזה. יש מאחורנית את תפילת הדרך גם. אז קודם כל אנחנו נכנסים לשירותים עם הדברים האלה בלי לשים לב. זה אומר אנחנו מטמאים אותם. אנחנו פוסלים אותם. ישנם כאלה שיגידו לכם, כן, אבל זה עטוף, וזה נמצא בתוך התיק. גם המזוזה עטופה, וגם היא נתונה בתוך בית מזוזה, והיא עדיין אסורה, למרות שהיא מחוץ לשירותים במשקוף. המשקוף של הדלת מחוץ לשירותים. היא גם אסורה. אומר שמי שמספר לכם שאם זה עטוף ובתוך התיק, אז זה בסדר. חוץ מזה, אם זה עטוף ובתוך התיק ולא נכנסת טומאה, אז גם לא יוצאת קדושה. אז בשביל לנו לסחוב דבר שאין בו תועלת. הספרים הקטנים האלה, או עוד יותר גרוע, הקטנטנים האלה, לא ניתנים לקריאה פשוט. ולכן הם פסולים מראשיתם. זה אומר שהקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע אותנו קוראים את התפילה. לא מחזיקים את הספר שלו בתיק, או על מחזיק מפתחות, או בארנק. זה לא עושה לנו שום דבר. אנחנו בסך הכל מטמאים את זה. ואז אנחנו מתפלאים למה הדרכים שלנו נחסמות ולמה הן סגורות. אז זה נקרא דבר מה פסול בחזקתכם. זה אסור. על אחת כמה וכמה, כאשר שמים לנו כל מיני תמונות כאלה, והרי כתוב, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. זאת עבודה זרה. יש אנשים שחושבים שזה רבי שמעון בר יוחאי. לא. אף אחד לא יודע איך הוא נראה. אז מציירים ציור, קוראים לו התנא הקדוש, כבר נותנים לתמונה אפילו קדושה, האלוהי, על אחת כמה וכמה חוטים, ומחלקים את זה לאנשים. זה אסור. על פי דין תורה זה דבר אסור. זה עבודה זרה נטו. שמים את התפילה מאחורה, כן? וכשאנחנו אנשים מאמינים בני מאמינים ורואים תפילת הדרך, אנחנו לא נזרוק את הכרטיס הזה. וככה משתמשים בנו לפרסום. לא רק זה, כל הסוגים. זה יכול להיות קוסמטיקאית, זה יכול להיות בנק, זה יכול להיות תחנת מוניות. ברגע ששמו תפילת הדרך על כרטיס ביקור, הרי עשו בתורה שימוש לתועלת אישית. והתורה ניתנה לעם ישראל, ולא לאנשים פרטיים לעשות בהם שימוש. לכן, יש להיזהר מהדברים האלה. תיקחו את זה לתשומת לבכם, מאחר וזה עושה לנו רק חסימה ועקבה. אדם חרדי, אגב, לא הולך עם כאלה דברים אף פעם, כי הם יודעים שזה אסור, אבל לצערנו הם מחלקים. נמשיך הלאה, לשאלה הבאה. כותבת לי אורית, שהיא גרושה. האם העתיד שלי הוא מחוץ לארץ ישראל או בישראל, ובקשר לפרנסה והזוגיות? כמובן שכל הפרטים שלה נמצאים אצלי, ואז אני עושה את הפתיחה לפני שאני מגיע לכאן. יהיו מקרים שבהם אני אעשה כאן את הפתיחה, ואני ממש ארשום את השם ואתן את כל הפירוט, ואני אראה בדיוק איך אני עושה את זה. אבל לאורית, כשפתחתי, יצא שמזלך הוא מעבר לים. כנראה שבאמת תמצאי את הזוגיות שלך ואת הפרנסה שלך. אני לא אוהב להגיד לאנשים לעזוב את ארץ ישראל. אני מקווה מאוד שאם תעזבי את הארץ, תצלח לך הדרך ותחזרי אלינו בחזרה. כי כאן מקומו של העם היהודי. אבל בפתיחה שעשיתי לך, כן, יצא שעבר הים הוא המקום שיפתח את מזלך. גם בתחום הזוגיות וגם בתחום הפרנסה. לא פירטת הרבה, אז אני גם לא יכול לתת לך הרבה פרטים מעבר לזה. אבל סעי לשלום, תחזרי לשלום, ושתהיה דרכך
צלחה. השאלה הבאה שלנו, שולחת עודית, שהיא גרושה, והיא כותבת שהיא התחתנה, היא הוסיפה את השם יהודית, אבל לא בירכתי אותו, ואמרו שחייבים לברך אותו. האם זה נכון? זו השאלה, ויש לה שאלה נוספת, שהיא עובדת במקום שהיא מרגישה שכמה שהיא עובדת, אין לה ברכה בכסף. זה גם מתבזבז מהר, וגם אף פעם לא מספיק. בהמשך, היא גם כותבת שיש לה חשש לעין הרע על המשפחה, ולכן היא פונה אליי. אז במקרה הזה אני אעשה פתיחה מלאה כדי לראות בדיוק ממה נובעים כל הבעיות, אבל בינתיים אני אסביר, תוך כדי זה שאני כותב, אין צורך לעשות ברכה לשם. שם אדם מקבל על עצמו. זה א'. אני ארחיב בנושא הזה בפגישות הבאות שלנו, בצורה יותר מפורטת, את כל נושא השם. אבל השם שייך לשם. אין לאף אחד זכות לתת לנו שם, או לתת לנו לבחור שם. אסור. למה? כי שמו של אדם גורלו. וההורים משמשים כצינור מהקדוש ברוך הוא אל הילוד, ונותנים לו את השם. לכן גם אסור לנו למחוק את השם שקיבלנו בלידה. אפשר להוסיף שם רק אחרי שממש בודקים לעומק שהשם אכן גורם לבעיה. שמות שיש בהם אותיות קודש, י' ו' או ה', ויש אות משותפת עם השם של אמא, זה שם מצוין, אין שום צורך להחליף או לשנות. וכשאומרים לנו הרבה פעמים שיש בעיה עם השם שלך ולכן אתה לא מצליח וכו', ממש לא. לבדוק את זה יותר לעומק, כמו שאמרתי, אני ארחיב בנושא וגם אני אתן הרבה מאוד טיפים על שמות שהם מתאימים או פחות מתאימים, ורק אתם תבחרו את השם שלכם. אני אכתוב את שמה של עודית, כדי שאנחנו נערוך פתיחה. אוקיי. ובכן, אני אעשה פתיחה עבורך. שערי מדורי גיהנום אשר מגיעים אליכם בכל שירותי החסידים של מן הרשע, שמכה בו הוא מתעורר ולא יותר דרך חסיד הכספים של חסידות צחת. אותן נשמה להעלותה בכל אשר מדין חסידים שלו ותן לעבדי חזקאים מהם. ומשום כך זכאי הוא מהמהרר בו בהרהורים טובים לגבי אדם כל אשר נותן דרך חזקתימים של חזקאים. טוב, הנה, לפי מה שאני רואה כאן, אז אני יכול לומר לא יודע, הרבים יודעים, אבל הסטרא אחרא אומר שיש דבר מה עליך, כנראה שנעשה בכוונה תחילה. את כותבת שאת גרושה 20 שנה ואת לא מצליחה ליצור זוגיות. אני חושב שאם הגירושים שלך היו מכוערים, אומר שכנראה נעשה לך דבר מה כדי לחסום אותך מזוגיות נוספת. השם יהודית לא טוב, ממש לא. אם הוא מופיע באיזשהו מקום, אני מציע לך להוריד אותו. אם אתם תקראו באתר שלי או בספרים שכתבתי, בכל מקום אני מציין שמי שיש לו שתי אותיות קודש זהות, פעמיים י', פעמיים ו' או פעמיים ה', בדרך כלל יש להם בעיות בתחום של זוגיות. תבדקו את זה טוב ותראו שלפחות 90% מהאנשים שאתם מכירים עם האותיות האלה בשם, יש להם בעיה בתחום הזוגיות. עודית, אני לא ממש יודע מי הציע לך להוסיף את השם יהודית או למה.
אבל השם הזה הוא ממש לא מתאים לך, הוא לא טוב, כי כמו שאני מסב את תשומת ליבם של רבים, גם אל האתר וגם אל הספרים שלי, בכל מקום אני מציין את זה, ששתי אותיות קודש שמופיעות בשם בדרך כלל עושות בעיות בתחום הזוגיות. זה יכול להיות שתי יהודים, שתי ו"ים או שתי ה'. בדרך כלל אותיות כפולות בשם אומר סוגר את הזוגיות. ולכן כדאי לבדוק את הנושא הזה יותר לעומק. אפשר להוסיף שם, אבל תמיד רק את תבחרי את השם, ולא אף אחד יבחר את השם עבורך. מאחר וכמו שאמרתי, שמו של אדם גורלו, אין לאחרים זכות לתת לך שם. אז כמו שאמרתי, לדעתי יש חסימה שנגרמה כנראה בכוונה תחילה. סיטרא אחרא זה משהו שאנחנו קוראים לו כישוף, כי זה נקרא הצד האחר בארמית. יש את צד הקדושה, סיטרא אחרא, הצד האחר הוא צד הטומאה. זה משהו שנעשה בכוונה תחילה כדי להזיק ולפגוע. ככה שאם אני פותח ויוצא סיטרא אחרא, בדרך כלל אני יכול לומר שיש כאן משהו שהוא בכוונה תחילה. לכן כנראה שגם אין לך ברכה בכסף. ומתוך זה באה הבעיה של ליצור זוגיות. אחרי 20 שנות גירושים, אני מניח שכבר היית צריכה מזמן להיות בזוגיות נוספת. השם שלך הוא שם עודד, הוא שם טוב, מצוין. הייתי אומר אפילו שתאריך הלידה שלך, שאותו, גם על זה אנחנו נדבר אחר כך בנפרד, תאריך הלידה שלך אומר שאת אמורה להיות בת מזל. אבל אילולי היה עליך את הטומאה הזאת, אני מניח שבאמת דרכך הייתה צלחה. שולחת לי ציפורה את השאלה, אני אישה שעובדת קשה מאוד, מרוויחה שכר נאה, אבל לא יכולה אפילו להתחיל את החודש. בפתיחה שעשיתי, לא מצאתי משהו שהוא מכוון אל הפרנסה שלך, ברמה של מעכב אותך, עוצר אותך, או מונע ממך. אני מניח שיש דברי קודש באמתחתך, דברים שכמו שציינתי, יכולים לגרום לעכבה או חסימה, משהו כמו קמע אולי, או תפילת הדרך, או כרטיסים כאלה של הרבנים, כל מיני דברים כאלה שיש בהם מן הקדושה. אז אני מציע להוציא את זה, והייתי נותן לך טיפ נוסף, דבר שנקרא חומר קבלי בשם אלדהב. אלדהב, זה נראה ככה. יש בתוכו תמציות קבליות שמעורב עם זה יחד גם אבקה של זהב. הצורה והשימוש מופיעים באתר, אפשר להיכנס לראות באתר שנקרא בית הרוחות, אתר הקבלה, איך עושים עם זה שימוש, ואני מניח שאם זה יהיה באמתחתך, הפרוטה לא תחסר בכיסך. כותבת לנו לימור, שלום לך, ברצוני לשאול בתחום זוגיות ופרנסה. לאחר גירושים חזרתי לחיות עם בן הזוג שלי ופתחתי עסק איתו יחד. באחרונה היא מרגישה שכנראה יש איזשהם עכבות, העסק לא מתקדם קדימה, לא מתרומם, אין רווחים, ואני מתלבטת אם לחזור למצב של שכירות כמו שהייתי בעבר. אז ככה, קודם כל, לבן הזוג שלך מתאים להיות עצמאי, כן. אני מניח שהוא גם היה עצמאי בעבר. לך לא מתאים להיות עצמאי, את יותר בנויה לעבוד במקום מסודר. ורצוי שתשקלי את הסיטואציה של לחיות עם בן הזוג שלך פעם נוספת, כי על פי ההלכה הגירושים בטלים אם חזרתם להיות יחד. אני מדבר מהצד הדתי של העניין, ולא מהצד המוסדי. אז אם חזרת לגור עם בן הזוג שלך, אז בעצם, אם ברבנות יודעים, אז
מבטלים את הגירושים שלכם. אני מציע שתחתכי לכאן או לכאן, או שתמשיכי הלאה, או שתחזרו להינשא. אבל בלי קשר לזוגיות ששאלת עליה, מבחינה עסקית, תקומי ותיכנסי למצב של שכירה, לעזוב את העסק של בעלך, תני לו לנהל אותו לבד, הגרוש שלך, סליחה, תני לו לנהל את זה לבד, אני מניח שהוא יצליח, וגם את תצליחי כל אחד בדרך שלו. ואם הדברים יסתדרו, אז אולי טוב בשביל הילדים לחזור בחזרה להיות ביחד. כולם ירוויחו מזה. שואל אותי מאיר, אני בפרשת דרכים בתחום העבודה, אם זה הזמן הנכון לשינויים משמעותיים, במידה וכן, מה, לאן ואיך. ושאלה נוספת היא על מצב בריאותי. מה אתה יכול להגיד עליו? אין כמו הרופא שלך שיגיד לך על המצב הבריאותי שלך. אין יותר טוב מזה. הוא יבדוק, הוא יעשה, הכל, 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 כי אנחנו התקדמנו. פעם ההלכה נתנה פתרונות כשלא היו רופאים, כשלא היה אולטרסאונד, כשלא היו בדיקות. היום אין כזה דבר שקבליסט או מיסטיקל או מישהו ייתן לך דיאגנוזה. אין כזה דבר. יש לנו רופא, פונים לרופא, אין כמוהו, זה הכי טוב, זה א'. ואני לא אומר את זה רק לך מאיר, לכולם, לגשת לרופא. מתי ניגשים לקבליסט בכל זאת? ובכן, כשעשיתם את כל הבדיקות, והכל הראה שאין שום בעיה, הכל פיקס. ובכל זאת כואב לכם הבטן, או כואב הרגל, או משהו משובש. רק אז כדאי לפנות למישהו שיפתח ויראה שאולי זה בא מהעין הרע, שכשאני אספר לכם על העין הרע ותדעו מה היא מסוגלת לעשות, תבינו. זה יכול לבוא מחסימה או מכישוף או משהו שאתם עשיתם, וצריך להסיר את זה. אבל קודם כל לרופא. אין סיבה שמישהו ייתן לך דיאגנוזה על פי ספר, ממש לא. בגלל זה הם לומדים, ובגלל זה פקד עלינו הקדוש ברוך הוא את הרופאים, שיטפלו בנו. לגבי פרשת הדרכים שלך, לפי הפתיחה אני מציע, תמתין עד הקיץ, לפחות עוד 3 חודשים, לפני שתלך לעשות כל שינוי. כרגע, אל תעשה שום שינוי. תמתין, בעוד 3 חודשים, תתחיל אולי לחשוב, או יכול מאוד להיות שאולי תקבל איזושהי הצעה בדרך, ואז כן כדאי לך ורצוי אם תרצה לעשות את השינוי, כי אתה בכל זאת לא ממש נהנה במקום העבודה שלך. אבל 3 החודשים הקרובים אל תעשה שום שינוי. וגם אם קיבלת איזושהי הצעה, בטווח 3 החודשים האלה אני מציע שתכתוב לי לאימייל או לפורום מה ההצעה שקיבלת, כדי שאני אבדוק אותה, ואני אגיד לך אם כן יש מקום להתקדם איתה, או אולי תמשיך להמתין. שאלה הבאה, כותב סגי, האם אני אסיים את השירות הצבאי כמתוכנן, או שישאר לצבא קבע? סגי, מה שתחליט זה מה שיהיה. אם אתה רוצה שאני אנבא נבואות, הרי כבר אמרתי, הנבואה ניתנה לשוטים מאז שחרב בית המקדש. אני לא אגיד לך מה יהיה. את החיים שלך אתה צריך להחליט. אתה לבד צריך לקבוע אם אתה רוצה להישאר, או אם אתה רוצה לקום ולעזוב, ברגע שאתה מסיים את השירות הצבאי שלך. אם אתה מרגיש שזה ייתן לך ויתרום לך, תישאר. הצבא בדרך כלל תורם לאנשים אחר כך, אם הם נמצאים בתחום מקצועי מסוים, אז תישאר. אבל אם אתה מרגיש שאתה לא תתקדם ואתה סתם תישאר שם עוד 2 קום ותלך. אבל אתה, רק אתה יכול להחליט מה לעשות. שאלה הבאה שלנו, שואלת אריאל, שהיא עברה דירה, ומאז שהיא עברה דירה, נוצרו בעיות בפרנסה. היא עברה 2 תאונות דרכים, מתח בבית. המזל עזב אותה, מה שנקרא. בפתיחה שעשיתי, אני יכול לומר, א',
אם זה בית ישן, לא בית חדש שקניתם, כדאי לבדוק אם מישהו נפטר שם בבית. במידה וכן, אז יש איזשהו תהליך של טקס טיהור של הבית, זה נקרא שחרור נשמות, ויכול מאוד להיות, אם היה רק חוסר מזל, אז הייתי בודק עוד כמה היבטים לעניין. מאחר ואת אומרת שיש תאונות דרכים, זאת אומרת גם פגיעות פיזיות, ואני מבין כאן שזה לא הדבר היחיד, אלא גם בבית שוררת אווירה לא טובה, אווירה עכורה, אנרגיות לא טובות, ודברים נחסמים. אז קודם כל יש מקום לבדוק את זה. שנית, שאלת אם יש עין הרע, אז על הדירה אין עין הרע. על בלוקים, ריצוף, תקרה, אין עין הרע, רק על אנשים. זאת אומרת שאפשר לעשות עין הרע על מי שגר בדירה, לא על הבית עצמו. כמו שאמרתי, בהמשך אני גם אסביר את נושא הנומרולוגיה. יש אנשים שאומרים, מספר הבית מביא מזל רע. ממש לא. ממש לא. אני גם אסביר את זה בהמשך. אז כמו שאי אפשר לעשות על המבנה עצמו עין הרע, השאלה שלך היא מבחינת אם נעשה על הבית. לא. אם יש עין הרע זה עליכם. אבל הייתי מציע שתבדקי אם נפטר מישהו בבית. במידה ולא, אז יש מקום לעשות פתיחה ולראות אם המזל הזה נובע מדברים אחרים שנעשו. מה שכן, קנאה רבה בכם. אני חושב שעברתם לבית, כשעברתם, אני לא יודע אם עשיתם מסיבה או משהו, או התעללתם, בכל מקרה, דווקא העין בבני הבית. זאת אומרת שיש בכם קנאה רבה. ויכול מאוד להיות שזה הדבר שגורם. עכשיו, עוד דבר תבדקי, אם יש לכם תמונות של רבנים או כל מיני דברים כאלה שתלויים על הקירות, יכול מאוד להיות שגם זה חלק מהעקבות שנוצרות. תראי אם יש לכם חמסות, עם תפילה בתוך החמסה, וגם על זה נדבר בהמשך, ואני אסביר שהחמסה היא מזוזה מוסלמית, אין לה שום קשר ליהדות. איך זה נדבק ביהודים? גם את זה אני אסביר, אבל זה יהיה בהמשך. אני חושב שאם תנקי את הדברים האלה מחזקתכם, ותעשי את הבדיקה כמו שאמרתי, אין סיבה שהמזל לא ייפתח, ושעריכם לא יהיו פתוחים לרווחה ולאושר. טיהור של הבית מומלץ גם כן. ניתן לעשות טיהור בעזרת נרות. אפשר למצוא אצלי בפייסבוק, יש לי שם טיפים, ובטיפים אפשר למצוא איך מטהרים את הבית, או שניתן לעשות את הטיהור גם בעזרת דבר שנקרא ג'לל טהור. זה הדבר הזה, שהוא מיועד גם לטיהור, אבל גם לספוח אליו אנרגיות שליליות. גם זה, ויש גם דבר שנקרא מסקות הזהב, שגם היא טובה לטיהור. אני מניח שברגע שתעשי את השימוש בדברים האלה, גם תרגישו את ההקלה. עד כאן להיום. בפגישות הבאות שלנו אנחנו נמשיך לנפץ מיתוסים, לענות על שאלות, ולסדר קצת את הדברים בצורה ברורה יותר. להתראות.